שלום, שמי אבי מלכה, מעופר אבני. באתי להציג בפניכם את הרכבים הטיפוליים המתקדמים ביותר, תוצרת אקסקאר. הרכבים החשמליים מגיעים ממנועי AC המתקדמים ביותר, ובקר אלקטרוני AC המוביל בתעשייה. הרכבים החשמליים מגיעים עם חבילת אבזור ייחודית, טמבון קדמי מעוצב, תאורת לד, מערכת שמע, שקע מצאת, שקע USB לטעינת הטלפון, ואף גרירה וחישוקי אלומיניום מעוצבים. הרכב הגבוה אנטינג, הכוללת מערכת מתלי משופרת, עם מתלי נפרד לכל גלגל, פיט ספירלה לנוחות מרבית. סרן אחורי מחוזק עם ג'אנט אלומיניום 10 אינץ' עם צמיג 6 פליי תוצרת קנדה. הרכב החשמלי המוגבה תוצרת אקסקאר מגיע עם חבילת אבזור מקורית מהיצרן, טמבון קדמי מעוצב, תאורת לד מלאה בכל הרכב, שקי USB, שקע מצאת, מתלים נפרדים, ג'אנט אלומיניום ובב גרירה. הרכב החשמלי אנטינג מגיע עם שתי אופציות, ססל אחורי מתהפך למשטח המסע, או ארגז אלומיניום להמסע. סדרת הדגמים אנטינג מגיעה עם מנוע AC בהספק 5 קילוואט תוצרת KDS אמריקאי ובקר קרטיס AC אמריקאי. רכב העבודה פלטבד עם יכולת ההמסע של 600 קילו, עם בוכנת אייבר להרמה והורדה. דגמי המרכב הנמוך של אקסקאר מגיעים ממנועי AC בהספק 4 קילוואט תוצרת טויוטה ובקר AC תוצרת טויוטה. דגמי המרכב הנמוך של אקסקאר מגיעים עם שתי אופציות, או ספסל אחורי מתהפך למשטח המסע או ארגז אלומיניום. דגמי אקסקאר מגיעים עם שתי מקומות, 4 מקומות, 6 מקומות וגם 8 מקומות להסעת נוסעים. ארגז מסע אלומיניום מקורי מהיצרן עם מייברלנד.